סימן תקנ"א סעיף ב', משנכנס אב ממעטין בשמחה, ולכן צריך גם למעט בנטיעה של שמחה, כגון עבור נקי של מלאכים שנוטעים לצל להסתופף בצילו, או מיני הדס ומיני אהלים. חלק מהשמחה שיש לאדם בעולם כשהוא נכנס לבית ויש לו גינה יפה מצד ימין, מצד שמאל, וגם זה מותר בכל ימות השנה, חוץ מהימים מראש חודש, אב והלאה, שצריך למעט בשמחה. ולכן כל גנן שאמור לנטוע יזדרז ויעשה את הדברים בימים האלה, אין לו היתר לעשות עבודה זו מיום שני ראש חודש אב והלאה. אין לו יותר לעשות כן. אבל יש לנו כלל, כשיש הפסד מהקרן דבר האבד, יש מקום להקל. מרן כתב את ההלכה הזו לכמן בסימן תקנ"ד סעיף כ"ג, שאפילו ביום תשעה באב הפסד מהקרן דבר האבד מותר. ולכן גם פה, אם יהיה דבר האבד, יש לנו צד להקל בדבר. איך ידמה? באיזה צורה יש לנו דוגמה של דבר האבד? היום החוק בארץ, לא מחברים בניין לחשמל, בניין חדש שהקבלן גמר, סיים, לא מחברים אותו למים, חשמל או דברים אחרים, לא נותנים לו טופס 4, אלא אם כן אם הבניין גמור, כולל גם שגמר את הגינה. לא מספיק שהבית גמור ויש מסביב פסולת בנייה, אלא הם דורשים, אם יש גינה, סיימת לנטוע, יש מערכת השקיה, רק אז חותמים ונותנים לו את טופס 4. פעמים רבות שאותו הקבלן יתחייב למסור את המפתחות, ואם יאחר, כל יום שהוא מפגר צריך לשלם קנס כך וכך. אז כאן הקנס הזה הוא דבר האבד, אז אין לו ברירה, הוא לא יכול לעכב את עשיית הגינה. נכון שהגינה יש בה במידה מסוימת שמחה, אבל כיוון שזה דבר האבד, אין לנו ברירה אלא להקל בדבר, שיהיה רשאי לבוא ולנטוע את הגינה גם אחרי ראש חודש. אבל כל זה בדיעבד. ולכתחילה אם שואלים אותנו כעת, תגיד לו, למה תאחר את זה לראש חודש? יש לך 4 ימים עד ראש חודש, שמחר בבוקר יזמין מיד את העפר החום והאדום, מחר בבוקר יזמין את כל השתילים, בן פורת יוסף, יש לנו שפע גדול במשתלות, ילך, יקנה, יביא, בתוך כמה שעות יכול לגמור את העבודה, שיארגן קבוצה גדולה של כמה פועלים, לא יעבוד הגנן לבדו, יביא קבוצה של כמה פועלים, בתוך שעות יכולים לגמור את הגינה הזו, וזה מה שרצוי לנהוג ולעשות, לא לעכב את זה עד אחרי ראש חודש. אבל, והיה, אם משום מה לא הצליחו לעשות את זה לפני ראש חודש, ויש לנו בעיה של דבר האבד, יש צד כולה, צד היתר בדבר. הבעיה מתעצמת בעוד חודשיים. תודה. קרבה שנת השבע, שנת השמיטה. קראנו לפני חודשיים פרשת בהר, שאסור לנטוע. אין לנו היתר בשנת השמיטה לזרוע, לנטוע. אם כן, מה יעשה קבלן שגומר את הדירות בשנת השמיטה? לפעמים הוא מסיים בסוף אלול, צריך לזרז אותו שיעשה את כל הדברים מהר, יסיים את הגינון, את כל מערכת ההשקיה, את הכל, כ"ט אלול תשס"ז, זה הדבר הכי קל. אבל לפעמים הבניין עדיין לא היה גמור, עד שפינו את הפסולת של הבנייה, נהיה בינתיים חודש חשוון תשס"ח. מה יעשה כדי לפתור את הבעיה הזו? כדי שיקבל טופס 4, כדי שיוכל להתגבר על כל התקלות ולא יפסיד הפסד מהקרן דבר האבד, הפתרון שם הוא כך, שלא יהודי יעשה את כל הדברים, את כל המלאכות הללו, אלא יביא גנן גוי. הנהג של המסעית שמביא את העפר החום, העפר האדום, לא יהיה יהודי, אלא מי שילחץ על הכפתור כדי לנער את כל העפר הזה, יהיה גוי. מי שיטע את אותם העצים והפרחים יהיה גוי. מי שיעשה את מערכת ההשקיה,
הטפטפות וכו', הכל יהיה על ידי גוי, ואז יש לנו בשעת הדח הגדול, יש לנו צד כולה בדבר. הצד להקל הוא, כי לדעת רוב הפוסקים ומרן באבקת רוחל, רק בזמנם שרוב העם היהודי היו בארץ, הייתה שנת השמיטה, האיסור לזרוע ולנטוע היה מדאורייתא. בזמן הזה שרוב העם היהודי לא פה, ממילא שמיטה היא דרבנן. כשאני אומר לגוי לנטוע, יש כאן שבוד ישבוד, אני יורד שתי דרגות, ובמקום הפסד מרובה, למדנו בהלכות שבת, בסימן שין זי סעיף אם, הרן כתב לנו את דברי הרמב״ם, ששבוד ישבוד במקום הפסד מרובה מותר, וכאן אין לך הפסד מרובה גדול מזה, שהוא חייב את התופס 4, חייב את כל הדברים הללו, ולכן כשאין ברירה בשעת הדחק, נוכל להתיר על ידי גוי, גם שמה יש לנו את הדרך הזו במקום צורך בשעת הדחק. אבל אם הוא מסיים בסוף השנה הזו, אז צריך לזרז את הקבלן, לטפטף לו את ההלכה הזו, כדי שיזדרז ויגמור את הכל עוד לפני ראש השנה, כדי שלא ייכנס לכל הדוחק הזה. אבל לפעמים זה לא בידו של הקבלן, עד שגמר נהיה חשבן כסלם, ואז באמצע שנת השמיטה הוא בא לשאול אותנו, ינחו אותו אותם החברים שיעשה את הכל אך ורק על ידי גויים. קוטלו נוטה ליפול, אף על פי שהוא של שמחה מותר לבנות, התיר סופו משום תחילתו, אם לא תתיר לו לבנות הוא גם לא יהרוס, ולכן בחי גוונה הדבר מותר. אין נושאים נשים ואין עושים סעודת אירוסין, אבל להרס בלא סעודה מותר, אפילו בתשעה באב עצמו מותר להרס, שלא יקדמנו אחר ברחמים. אגב, ונוהגים להחמיר שאין נושאים נשים מי"ז בתמוז ואילך עד אחר תשעה באב. הדין של נישואים קיים גם באבלות חדשה וגם פה. לא יבוא ולא יהיה אדם שיושב על אבא שלו, אבא שלו עליו השלום, והוא מתאבל עליו, הוא לא יכול להתחתן. מעין זה גם עשו על אבלות החורבן, גם כן את הסייג והאיסור הזה, שלא לשאת נשים. כותב רב הייגאון, גם באבלות חדשה, יש לנו צד היתר לנישואים בפעם הראשונה, למי שעדיין לא קיים פריה ורבייה. כל מה שאמרנו שאם הוא אבל על האבא שלא יכול להתחתן, פירוש הדבר, שהוא כבר קיים פריה ורבייה, יש לו בן ובת. הסיבוב שני, בזה אתה מחמיר עליו שיחכה שיעבור זמן האבלות. אבל אדם שלא קיים פריה ורבייה, למדנו ביורד דעה סימן שין צדיק ב', שמה אין את הגזרה. אפילו שעדיין לא עברה שנה, גם אחרי שלושה ארבעה חודשים הוא רוצה להתחתן, לא רק מותר, אלא מצווה להתחתן. אז אומר רב הייגאון, גם פה, אתה אוסר להתחתן מראש חודש אב, זה היה נכון לגבי אדם שקיים פריה ורבייה, יש לו בן ובת, אבל למי שהוא רווק ועדיין לא קיים פריה ורבייה, היה צריך להתיר. ואף על פי כן מסיים רב הייגאון, זה לא סימן טוב, לא מסמנה מלטה, ולכן גם למי שעדיין לא קיים פריה ורבייה, רווק ורווקה, לא מרשים בלכתחילה להתחתן, וכך נוהגים בכל העולם היהודי, כולנו מנועים מראש חודש אב הלאה שלא נשאת נשים. הרמ"א מוסיף, הרמ"א אומר, מספר על המנהג של אחינו האשכנזים, כבר מיום י"ז בתמוז, מ-17 בתמוז, כבר אנחנו נזהרים שלא לשאת נשים. לא רק אצל אחינו האשכנזים, גם הכנסת הגדולה ועוד מאחרוני הספרדים סיפרו על מקומם, ארצותם, שהיו נוהגים להחמיר כבר מי"ז בתמוז, כך גם היה מנהג בבבל, בבגדד ועוד. אבל פה בירושלים, כותב הגאון רבי רפאל בחר מיוחס, בעל פרי האדמה, הוא אומר שכאן נהגו להקל. עד יום ראשון כ"ט בתמוז יהיה מותר לשאת נשים, כאן לא יחמירו בדבר, וכך המסקנה למעשה. ברור הדבר שאם בא בחור לשאול אותנו בחודש שבט אדר, אני רוצה להתחתן, מתי? אז למה שיחכה לי"ז בתמוז? ודאי שנאמר לו שיקדים, יעשה את החתונה
בסיוון יום אחד קודם, בוודאי שזה יותר טוב. אבל לפעמים לא הצליח להשיג אולם, או מסיבות אחרות, התעכב העניין, הוא שואל אותנו אם מותר לו אחרי י"ז בתמוז, תשאל אותו מי האבא שלו, איפה נולד האבא. אם האדם הזה אשכנזי, הם מחמירים, אבל אם הוא ספרדי, אנחנו הספרדים כאן נוהגים להקל בדבר. ואם הוא יאמר לך, לא מסמנה מלטה, אני לא רוצה אחרי י"ז בתמוז, אם הזוג הזה הם אנשים שנזהרים מאוד בכל דיני עריות, נזהר לא לנגוע בה וכו', והוא רוצה לדחות את זה, נו, אנחנו נבין את הראש שלו. אבל היום חלק מהדור החדש, לצערנו יצר הרע נהיה גדול ונהיה חצוף, אנשים לא מתביישים אפילו בפרסייה, אז אם כך, איזה מין חומרה זו שהוא ידחה את החתונה אחרי תשעה באב, זו חומרה דעתה לידי כולה, ולכן תאמר לו, אתה ספרדי, לנו לספרדים אין איסור לעשות חתונה בשבוע הזה, יהיה מותר בלכתחילה שיעשה את החתונה כרגיל, גם אם הוא רוצה לקבוע את החתונה ביום ראשון כ"ט בתמוז, הדבר מותר בלכתחילה. הבעיה העיקרית היא, אתה רושם בהזמנות יום ראשון כ"ט בתמוז בשעה 7. מתי אנשים באים? אנשים מגיעים לחתונה 8:30, 9. פעם קיבלתי הזמנה, היה כתוב לפני השקיעה שיהיה חופה וקידושין. גמרתי את השיעור, הגעתי שם ב-10. אני מתקרב לאולם, אני לא שומע רעש של התזמורת, היה שקט, דממה. הייתי בטוח כנראה שהכל נגמר, אפילו את הגלידה כבר הפסעתי. אני מתקרב, מה אני רואה? הם עדיין בהתחלה, עדיין קוראים את הכתובה, עדיין אפילו 7 ברכות עוד לא היה. כך דרכם של עם ישראל היום בדור החדש שלנו, ולכן בכל ימות השנה, אם יתאחרו זה לא נורא, אבל ביום ראשון הזה זה משמעותי מאוד. יום ראשון בשעה 7 זה כ"ט, אתה יכול לחתן אותו. שעה 8:09 זה כבר ליל ראש חודש. וראש חודש אב זה כבר בכלל המנהג לאסור. ולכן צריך להדגיש לחתן לכלה שידגישו באותיות גדולות, לא באותיות קטנות בסוגריים, אלא ידגישו על גב ההזמנה, החופה תהיה לפני השקיעה. אז מי שרוצה להיות נוכח בשעת החופה וקידושין, שיזדרז, יבוא בשעה 7, יסיימו את כל החופה וקידושין ב-7:40, זה בסדר, זה מצוין, בזה הם לא עוברים על ההלכה, כך ראוי לנהוג ולעשות בלכתחילה. היה לי טלפון לפני שנה, בדיוק בכ"ט בתמוז. טלפני הרב, הוא אומר, תראה, 7:15, עוד 25 דקות תהיה שקיעה. יש אומנם מניין, אבל רוב האנשים לא באו, אפילו הסבתא של החתן עוד לא הגיעה, והחתן שואל אם אפשר לעכב. אמרתי לו, לא, אי אפשר לעכב. אמרתי לו, אי אפשר להתחיל את החיים ברגל שמאל שעשו לו חופה וקידושין אחרי השקיעה. בשום אופן לא. אבל כדי להפיס דעתו של החתן ושל כל אותם האנשים המאחרים, אמרתי לו שיעשו כך. חופה וקידושין, עשו את הכל מיד, יגמרו את הכל לפני השקיעה. אמרתי לו שיתחילו מהר את הסעודה, יתחילו מיד, אמרתי לו שיסיימו גם מהר את ברכת המזון. אמרתי לו, ב-9, כשיגמרו את ברכת המזון, תמיד את 7 הברכות, איפה מברכים? בשולחן הנשיאות, מתוך ישיבה, שם הרגילים. במקרה הזה אמרתי לו, עצה, שיביאו עוד הפעם את המסרטה, את הטלוויזיה, את הוידאו, יביאו את כולם ויעמידו עוד הפעם את הפריון, יפרסו עליו עוד הפעם תלית, אף אחד לא יודע מה שהיה, הרי הם לא היו בשעה 7. יחזרו, יברכו את 7 הברכות, שם ליד הפריון, אז גם הסבתא תוכל להצטלם, הכל יהיה בסדר. אמרתי לו שישברו עוד כוס, אף אחד לא ידע מה שהיה קודם. טוב, הוא הסכים, עשו את זה. למחרת ראיתי אותו, אמרתי לו, נו, מה היה? הוא אומר, אף אחד לא העיר, לא אמר, לא שמענו את הברכה של הקידושין, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עריות. הוא אומר, לא שמו לב שאת זה לא אמרתי. התחלתי סברי מרנן, הוא אומר, הכל היה יפה, שברו את הכוס, והכל היה למהדרין מן המהדרין, החתם הזה עבר בשלום את הכל, ולא היה שום מחלוקת. טוב, אז אתה יכול למצוא תחבולה כדי
לא לאחר, כמו שאמרנו, בשום אופן אי אפשר להתיר לבוא ולעבור על המנהג לחתן בלילה, ליל ראש חודש, בוודאי שהדבר אסור. תמצא לו את הדרך כדי שגם לא יהיה מחלוקת מפני דרכי שלום, אבל מן הראוי לזרז אותם, והחכם עינה בראשו. היום יש כמעט לכל אדם את המכשיר הנייד, את הטלפון בכיס. שיבקש מהחברים, שכל אחד יודיע לעוד שני חברים, שהחופה לפני השקיעה, שיקדימו, שיבואו בזמן. פעם אחת בחיים מותר לדייק. לא ראיתי שום עוון בשום מקום בשעס, שיש עוון לבוא בזמן, לדייק ולעשות את החופה לפני השקיעה. אדרבה, זה הסימן הכי טוב, מסמנה מלטה שיהיה לפני אב, זה מה שצריך להנחותם הדרך. אנחנו רגילים לברך על תלית חדשה בשעת החופה גם שהחיינו. והשאלה היא, חתן כזה שמתחתן הערב, האם יברך את ברכת שהחיינו או לא? המסקנה היא שכן, למרות שאנחנו נמצאים בבין המצרים. והרי מרן כתב לנו בסימן תקוף נון א' סעיף י"ז את דברי ספר חסידים, שאומר שבימים האלה בין 17 בתמוז לתשעה באב אנחנו לא מברכים שהחיינו. איך יאמר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה? הזמן הזה הוא לא טוב. אם כן, איך תתיר לחתן הזה לבוא ולברך שהחיינו על התלית החדשה? התשובה לדבר מהמשך דברי ספר חסידים ומרן. שם הוא מסיים, כל זה על פרי חדש ובגד חדש, אתה לא מפסיד את ברכת שהחיינו. אפשר אחרי תשעה באב לאכול מהמקרר את הפרי החדש. אפשר להניח את החליפה החדשה בארון, ואחרי תשעה באב תלבש את החליפה ותברך שהחיינו, לא הפסדנו כלום. אבל אם נולד לו בן, הוא לא יכול לומר אני אברך שהחיינו אחרי תשעה באב. היום הברית מילה, היום אתה יכול לברך שהחיינו, אי אפשר לא לפני ולא אחרי. ולכן ספר חסידים מודה שבזה כן יברכו את ברכת שהחיינו מיד בשעת המילה. מעין זה אומר אור לציון חלק ג' בפרק אפה, אומר גם פה הזמן של ברכת שהחיינו בחתונה בנישואין אי אפשר להקדים לא לפני ולא אחרי, ולכן אין ברירה שיברך שהחיינו על התלית החדשה, ובזה יפתור גם את הקלה החדשה. מה הרקע לעניין? מדוע ולמה אנחנו מברכים שהחיינו על תלית חדשה בשעת החופה? מה הקשר בין שני הדברים? הרעיון שבדבר הוא לצאת ידי חובת המחלוקת, מחלוקת הפוסקים בהלכה זו. לפי דעת ספר חסידים, אדם שמתחתן נושא אישה צריך להודות להשם, לברך הטוב והמיטיב, או שהחיינו. אבל רבנו מאיר הלוי מטולטולה, הרמה ומהרי קולון, הם אומרים שלא מברך על האישה החדשה שנושא שמתחתן. והסיבה היא, נכון שהוא לוקח אישה חדשה ולכאורה ביום חתונתו ויום שמחת ליבו אין לך שמחה גדולה מזו, אבל טוען בספר אור שרגה, הוא אומר מי אמר שצריך לברך על האישה החדשה שהחיינו? איפה אתה יודע מה אתה לוקח? הוא שואל, אולי היה צריך לברך דיין האמת? יש לפעמים מוצא אני מר ממוות את האישה. העתיקו אותו המגן אברהם בסימן רש כף בית ועוד מהאחרונים. זה הטעם האחד. טעם השני, מברכים על מצווה שהחיינו כשיש למצווה הזו זמן קבוע. א' בתשרי אנחנו שומעים כל שופר. האם אני יכול כעת לשמוע כל שופר ולקיים מצווה? לא, ולכן יש שהחיינו. אתה מברך שהחיינו כשאתה מנענע את הלולה ואת ארבעת המינים. האם אפשר לברך שהחיינו כעת? לא. ולכן שם יש זמן קבוע, תקנו חכמנו גם שהחיינו על המצווה. אבל כאן על מצוות פריה ורבייה אין זמן קבוע. הוא בא מתחתן הלילה. האם רק הלילה אפשר להתחתן? לפני חודש, לפני חודשיים הוא לא יכל להתחתן? גם לפני חודשיים היה אפשר להתחתן. כיוון שאין לה זמן קבוע, ולכן יש אומרים שאי אפשר לברך. זאת ועוד, מהי המצווה? מצוות פריה ורבייה, נכון? נכון שאני מתחיל את המצווה על ידי חופה וקידושין, אבל מתי אדם זוכה לתכלית המצווה? כשאבי לפחות בן ובת ייקח לפחות שנתיים. יש כאלה, יש להם נס, כבר בשנה הראשונה מביא בן ובת תאומים, זה נס. אבל הרבה פעמים אפילו שנתיים לא מביא.
אשתו הביאה לו 5 בנים בזה אחר זה, עד שהביאה את הבת לקח 6-7 שנים. מישהו מבטיח לך שיהיה לך מיד? ולכן בגלל הסיבות הללו אולי לא נברך שהחיינו. ועל זה אומר הגאון חידה במחזיק ברכה, יש לנו מחלוקת, כלל גדול בידינו, ספק ברכות להקל, ממילא אי אפשר לברך שהחיינו בשעת החופה. אבל מסיים הרב ואומר, עצה טובה, ייקח פרי חדש או בגד חדש, יברך שהחיינו, ויכוון יפתור גם את הקלה החדשה למאן דאמר, לצאת ידי חובת ספר חסידים. כך כותב גם הגאון רבי יצחק פלאצ'י ביפה ללב, כך הסכימו כף החיים ושאר האחרונים. ומספר הגאון רבי אברהם עזריאל, היה פה אב בית הדין בירושלים לפני כ-150 שנה, אומר הרב שהמנהג כאן בארץ ישראל, שאנחנו נוהגים להביא תלית חדשה, החתן מברך שהחיינו ופותר גם את הקלה החדשה, זה המנהג פה בארצנו הקדושה, וכך ראוי לנהוג ולעשות, כך המנהג שלנו, וכך ראוי גם להנהיג במקומות אחרים. ולכן כאן אין לנו ברירה, כמו שאמרנו, הזמן של החופה יום כ"ה כ"ו בתמוז, אין לך ברירה, ולכן אנחנו חייבים במקרה הזה לתת לחתן את האפשרות גם לברך את ברכת שהחיינו. זאת ועוד, בעל כף החיים חיבר ספר חוקי חיים, ושם הוא כותב, גם לאבא של החתן או לאבא של הכלה, גם להם יש את הספק הזה. הרי הנביא ירמיהו אומר בפרק כ"ט, קחו לבניכם נשים ואת בנותיכם תנו לאנשים. והגמרא בקידושין כ"ט מסבירה, לא רק שהאבא חייב למול את הבן, לא רק לפדות אותו אם הוא בכור או ללמדו תורה, אלא אנחנו חייבים גם לחתן להשיאו אישה. איך אדם יחתן את הבן שלו? יעמוד בצומת בר אילן, ישאל את כל כלה אם את מוכנה להתחתן עם הבן שלי? לא כך, אלא צריך לתמוך, צריך לשלם את המחיר, הן כשהוא בא לחתן את הבן או את הבת, צריך לשלם לדוניה יפה, ואז יקפצו על הבת שלו, יוכל לחתן אותה במהרה. המצווה הזו לא באה כל יום, מצווה נדירה שבאה פעם בכמה שנים. אם כן, שואל הרב, אולי גם האבא של החתן צריך לברך שהחיינו? אולי האבא של הכלה צריך לברך שהחיינו? שוב, יהיה לך את אותה השאלה. תבוא ותטען לאבא של החתן, אתה לוקח כלה חדשה, אתה רוצה לברך שהחיינו? תגיד לו, בספר אור שרגה שאל, מי אמר לברך שהחיינו? אולי אם רוצה אני אמר ממוות את האישה, אולי צריך לברך עליה דיין האמת. אז מי אמר לברך שהחיינו? שוב המחלוקת הספקות, ועליבד הספר חסידים כן צריך, לכאורה. שוב, מה אנחנו עושים? אומרים לחתן, כשאתה מברך שהחיינו על הטלית, תתכוון לא רק על עצמך ועל הכלה החדשה, אלא גם על האבא של החתן וגם האבא של הכלה, וגם הם מכוונים עליך, ושהחיינו אחד הוא פותר את הבעיה, הכל נגמר בקלי קלות. הרבה פעמים יש תקלה, מהמהירות יוצאים מהבית בלי טלית. בדרך כלל המנהג הוא, האבא של הכלה הוא שקונה את הטלית החדשה לחתן החדש. לפעמים הם גרים בחיפה, בקריית גת, מקום נידח, ומהמהירות שיצאו, מגיעים לאולם, אז נזכרו שאין טלית. מה יעשו כדי לצאת ידי חובה לבדי כול העלמה? במקום בגד חדש, תביא פרי חדש. לפעמים יש למטה ברחוב איזה ערבי שמוכר סברס. תשאל את החתן, אתה ברכת שהחיינו? אומר לא. על דובדבנים לא אמרתי, על סברס לא אמרתי. תביא לו מזה, מיד אחרי שגמר הרי את מקודשת לי, לפני שיתחילו לקרוא את הכתובה, תגיש לו את הצלחת עם הסברס, תביא לו מזלג, שלא ילכלך את החליפה. שיברך העץ ושהחיינו, ומיד אחרי זה יתחילו בקריאת הכתובה. זה מה שאנחנו עושים כל השנה, גם לרבות, אפילו בבין המצרים, אין לנו ברירה, אנחנו נאלצים להתיר לו את הדבר הזה, יהיה מותר בלכתחילה, אפילו בבין המצרים, לברך את שהחיינו. בספר חסידים שם הוא כותב שאלה כזו, היה אדם שנאלץ להתחתן עם אישה לא טובה. הוא יודע מראש, לא יהיה לו חיים מתוקים. ואף על פי כן, בגלל העוני, הוא היה עני מרוד, והיא הייתה עשירה גדולה. אז במקום שילך ברגל, במקום שילך בחום, בשמש, שיעבוד קשה, כאן הוא מקבל על מגש של כסף, מצד אחד יהיה לו רכב, יהיה לו וולבו, הכל יהיה,
אבל הוא יודע גם איזה חיים בתוך הבית יהיה לו, והרב אומר, הרב פוסק, שאותו החתן צריך לברך בשעת החתונה שתי ברכות, על הקלה דיין האמת, על הכסף הטוב והמטיב. ברוך אתה. על הקלה יכול להיות שהדבר קצת שונה. אנחנו זוכים במעשה ידיה, זוכים מבחינה ממונית, היא מפסידה עד רבה את הפירות, אבל גם זה לא מוסכם. נכון, גם זה לא מוסכם, ולכן הנה חנמה, אם היא שמחה מאוד, ברוך השם מצאה חתן תמיד חכם, וגם היא שמחה מאוד, הנה חנמה, כדאי שהחתן יכוון בשחיינו גם עליה. לא צריך לכפול הרבה פעמים את הברכות, בפרט כאן, שיש לנו ספקות, ולכן, הנה חנמה, יכוון עליה, על האבא שלה, על האבא שלו, על כל מי שחיה בשחיינו, זה הפתרון הטכני הטוב ביותר, ואמרנו את היתר הזה, אפילו בימי בין המצרים, אין לנו את הבעיה האמורה, אבל כמו שהדגשנו, שיסיימו ביום ראשון, לפני שקיעת החמה את הכל. כל זה לגבי נישואין, אבל לגבי אירוסין, מותר לעשות אירוסין גם אחרי ראש חודש אב. מרן אומר אפילו ביום תשעה באב עצמו, למה שמא יקדמנו אחר ברחמים. הרב של שכונת שערי חסד בירושלים לפני 100 שנה היה הגאון רב דוד בהרן. הוא גמר את התפילה בבוקר, גמר את הקינות, הוא רואה את האבא של הכלה המיועדת. אמר לו, מה אתם מתעכבים? תבוא אליי מיד, תביא את הכלה, תבוא אליי הביתה. וכך היה, יום תשעה באב, הביאו את הכלה, הביאו את האבא שלה, ובמקום עשו וורט. המילה וורט ביידיש, הכוונה היא מילה, שאדם מתחייב כמה ייתן. לא חיכה הרב, קיים את דברי מרן כפשוטו, אפילו יום תשעה באב, כדי שלא יקדמנו אחר ברחמים. תוספות שואלים, הרי כבר לפני הלידה, 40 יום לפני היצירה, כבר נגזר בת פלוני לפלוני, אז מה אתה דואג שיקדמנו אחר? כמה תירוצים נאמרו בדבר. תירוץ האחד, יקדמנו אחר ברחמים בתפילה. מרוב הצער הנורא שלו, שהיא לא לקחה אותו, אותו האדם התפלל, והתפילה שלו אולי טועין, שאו הוא החתן, או היא הקלה ימותו אחד מהם. אבל ברגע שהוא יודע שהיא התארסה, כבר מתייאש, יסיח את דעתו, ולא ימשיך להתפלל עליהם שימותו, ולכן אנחנו ממהרים, מזדרזים לגבי האירוסין. יש גם מחלקים בין זיווג ראשון לזיווג שני. זיווג הראשון, בזה הולכים שלא, אין לך מה לחשוש, הכל כתוב בת פנוני לפנוני. אבל בזיווג שני יש חשש שיקדמנו אחר ברחמים, ולכן באירוסין אין את הבעיה האמורה. כותב המגן אברהם, גם באירוסין התארנו רק אירוסין, אבל ריקודים ומחולות הדבר אסור. קל וחומר אם האדם הזה רוצה לעשות סעודה כיד המלך, מנה ראשונה, מנה שנייה, להביא שם בשר, דגים, ולהביא שם פיתות, לחם, סעודה אסור. התארנו רק את האירוסין, בלי סעודת אירוסין, בלי רוקודין ומחולות. אלא אם כן אם הוא יגיש כיבוד קל. נביא סך הכל קצת בורקס, מעט פירות, מעט ירקות, בזה אין איסור בדבר. אבל שמחה של ממש לעשות אירוסין עם סעודה, בחיי גוונה הדבר אסור, אחרי ראש חודש אב הדבר אסור. אבל היום אין לנו את ההגבלה האמורה, היום בימים האלה מותר לעשות גם סעודת אירוסין, מעיקר הדין יהיה הדבר מותר, אבל ריקודין ומחולות גם בבין המצרים הדבר אסור, כמו שכותב המגן אברהם, וכך ראוי לעשות. לפעמים יש ברית מילה או בר מצווה בבין המצרים, והתקליטן הזה אדם תוסס ורוצה לשמוח ולשמח, והוא אומר להם, הוא נותן את הפקודה, ברחבת הריקודים יעמדו כולם, ירקדו עם אבי הבן. זה טוב בכל השנה, למה לא? ססה נוכי על אמרתך כמוצא שנן רב, ברוך השם עדיין עושים אותה בשמחה. אבל בבין המצרים מן הראוי להימנע, אפילו אם אתה עושה גם סעודה אחרי המילה, אין לנו מניעה, אבל בלי ריקודים ומחולות, מזה בוודאי צריך לכתחילה להימנע מכל זה. בסעודת מילה, אפילו אחרי ראש חודש אב, מעיקר הדין יכול להביא בשר ויין, אין איסור, כמה שזו סעודת מצווה, או חתן שהתחתן לפני ראש חודש אב.
אפילו אם חלק מהימים של השבע הברכות רוצים לעשות מסיבת שבע הברכות אחרי ראש חודש אב, נכון שאנחנו נוהגים לא לאכול בשר, אבל כאן זה סעודת מצווה. לכן סעודת חתן וכלה, ברית מילה, פדיון הבן, סיום מסכת, בכל אותם הסעודות, אין איסור מעיקר הדין, יש מקום להתיר בלכתחילה להביא בשר. הבעיה העיקרית היא שרק למי שהוזמן, אדם שבאמת הוא קרוב, אני האח של חתן התורה שמסיים, אז אני כאח יכול לבוא, או בן אח, וכן כיוצא בזה קרובי משפחה או הידידים הקרובים ביותר. אבל יש אנשים שהם טרמפיסטים, יודעים שיש בשר בחינם, אוכל בחינם, באים, הם 10 הראשונים שבאים שם, איך אומרים בפרסית, מלא מופת, לחם בחינם, ועליהם תהיה הבעיה האמורה, להם בוודאי שיהיה אסור לאכול מהבשר. וקשה לנו להגדיר בדיוק מי הוא מהמקורבים שכן, מי הוא שלא. לכן, כעצה טובה, אם בא לשאול אותנו אבי הבן, תגיד לו העצה טובה שבמקום בשר, יגיש באותה הארוחה, יגישו דגים. דגים לכולם יהיה מותר, גם לטרמפיסטים, גם לאותם שלא הוזמנו, זה העצה. אבל מעיקר הדין אנחנו לא עושים, לא אמרנו שאסור הבשר והיין באותם סעודות המצווה, אבל כעצה טובה כדי לא להטיל קנאה בסעודה, להגיד לאדם הזה, אתה לא הוזמנת, לך אסור בשר, אנחנו ניתן לך דגים. קשה לעשות דברים כאלה בסעודה, להגדיר את הדברים כך, ולכן כעצה טובה, יש היום ברוך השם דגים מצוינים, דגים משובחים, מחירם יותר יקר אפילו מהבשר, יעשו מסיבה כזו סעודת דגים, זה עדיף יותר, המחמיר בחיי גוונה, תבוא עליו ברכה. בסדר, אין בעיה אם האדם הזה סיים את הברכה האחרונה, מקדש עמו ישראל וכולי, גמר גם את הברכה האחרונה של השבע הברכות, גומר את הכל לפני השקיעה, מתחילים את הסעודה לפני השקיעה, כל מה שממשיכים לאחר מכן, למרות שהתזמורת מנגנת בליל ראש חודש אב, הכל נעשה ביתר, התחילו ברוך השם את הכל בזמן, הליבה דכול עלמא, לדידן, לנו מותר הדבר לחתן בכפתת, וכאן הוא התחיל בכפתת, בוודאי שהכל מותר, גם ריקודין ומחולות, שם הכל יהיה מותר, הרי יש לחתן מצווה ושימח את אשתו אשר לקח, איך הוא ישמח אם אנחנו לא נשמח אותו, ולכן יש שם תזמורת מלאה, אנחנו רוקדים, שמחים, אין בעיה בדבר, אבל כמו שאמרנו, שישתדל לא לסבך את עצמו ולא להתחיל מאוחר ברגל שמאל, אנחנו רוצים שיתחיל מוקדם כדי שיסיים את הכל בזמן, זה מה שרצוי לנהוג ולעשות בלכתחילה. כשיש סעודת פדיון הבן או ברית מילה ורוצה אבי הבן להביא תזמורת בימים האלה, יש מחלוקת אם הדבר מותר או לא, מחלוקת בין העלייה רבה, הכנסת הגדולה ועוד. והמסקנה היא, לא כדאי להביא תזמורת, אלא רק תקליטן. תקליטן, יש לנו צד להקל, הליבד יקול עלמה, זה לא היה בזמנם בדורותם, יהיה הדבר מותר. אם לא יהיה רוקדין ומחולות, אלא רק התזמורת נותנת לנו מנגינות רקע, בחיי גוונה, יש לנו צד כולה, צד היתר בדבר. תקוף נון א' סעיף ג', שבוע שחל בו תשעה באב, אסורים לספר ולחבס. ככל שאנחנו מתקרבים לאותו היום המר והנמהר, יום תשעה באב, כך תוקף האבלות של עם ישראל הולך ומתעצם. כמו שכל אבל בחודש, חודש הראשון שאחרי האסון, אסור לו להסתפר, כך כולנו אבלים על חורבן בית המקדש וכולנו לא מסתפרים בשבוע שחל בו תשעה באב. אצל האבל זה חודש שלם, הגמרא דרשה את הגזרה שווה, ראשיכם לא תפרעו, בגדיכם לא תפרומו, שם נאמר גדל פרע שיער ראשו, כמו שם חודש, גם זה חודש. כאן אצלנו לא החמירו חכמינו חודש, אלא רק בשבוע שחל בו תשעה באב בלבד. הרמ"א כותב שמנהג אחינו האשכנזים, הם נוהגים להחמיר. כבר מי"ז בתמוז נזהרים שלא להתגלח ולא להסתפר, ככה מנהג של אחינו האשכנזים,
ויש אומרים שגם על פי הקבלה הוא כך, יש הרבה מקובלים שגם כן מחמירים בדבר. אבל לפי הפשט אנחנו נוהגים על פי דברי מרן, ומעיקר הדין רק בשבוע שחל בו תשעה באב ויש את האיסור להתגלח ולהסתפר, לפני כן הדבר מותר, ולכן השנה הזו מותר להתגלח גם ביום שישי ה' באב, שבוע הבא אפילו ביום שישי ה' באב הדבר מותר בלכתחילה. אלא האיסור מתחיל מיום שבת, מיום וו באב עד י' באב, עד יום רביעי, זה כל הימים שאסור לנו להסתפר ולהתגלח. אמנם בבית יוסף מרן מביא דברי הקולבו שמספר שאדם שהיה מתגלח ומסתפר בערב שבת חזון, היו הזקנים גוערים בו למרות שאין איסור. למה אם כן אמרנו שבלכתחילה מותר, למה שלא יחשוש האדם הזה מהגערה של הזקנים? התשובה היא פשוטה, שם הקולבו מדבר כשחל תשעה באב במוצאי שבת, ואז אם הוא יתגלח ויסתפר ביום שישי, הוא נכנס לתשעה באב אחרי 28 שעות, כולו אומר כבוד, מגולח, מסופר יפה, וזה לא טוב. אבל השנה חל תשעה באב ביום שלישי, ולכן אין את הבעיה הזו. מעיקר הדין, גם ביום שישי, באב, מעיקר הדין, מותר לספר, מותר להסתפר ולהתגלח, אין איסור בדבר, לכן בעלי המספרות יכולים להמשיך ולעבוד בימים האלה. אלא אם כן אם נכנס למספרה, נכנס אשכנזי. אולי אשכנזי הזה עם הארץ, לא למד הלכות והוא לא יודע, אז תעדכן אותו, תגיד לו אתה אשכנזי, אתם נוהגים כבר מ-17 בתמוז לא להסתפר, תבוא אליי אחרי תשעה באב, אני אשמור לך תור, תקבע לו שעה, שירגיש נוח, אבל להם יש בעיה. לנו לדידן, כמו שאמרתי, יכול הספר להמשיך בעבודתו עד יום שישי, באב. אבל בשבוע שחל בו תשעה באב צריך הספר לסגור את המספרה, אין לו יותר להמשיך בעבודתו אפילו לספר ילדים קטנים. מרן כתב בסימן תקנ"א סעיף י"ד, מרן הביא לנו את דברי הפוסקים שגם לספר ולחבס לילדים קטנים גם זה אסור. אז אם אתה לא יכול לספר לא קטנים ולא גדולים, למי הוא יפתח את המספרה? אין לו על מה לפתוח. שישים שלט ביום שישי, לפני שהוא גומר את העבודה בשעה 4, ישים שלט, המספרה סגורה עד יום רביעי, שיסגור, זה מה שצריך לנהוג ולעשות. יכול להיות מקרה יוצא דופן, מקרה חריג, מקרה אחד ויחיד שכן יהיה מותר לספר. כגון, אדם שזכה וחזר בתשובה שלמה ביום ראשון זין באב. היה בסמינריון וברוך השם הכיר את בוראו. אחרי שחזר בתשובה, הוא בא, תראה, יש לו טלטלים, שערות ארוכות, כמה שנים הוא לא הסתפר, היה נזיר. עכשיו הוא רוצה להסתפר, מותר או לא? יהיה מותר גם בשבוע שחל בו תשעה באב. והסיבה היא, תראו את דברי הגאון חידה בברכי יוסף, יורד דעה סימן קוף עין ח', הוא מביא בשם האחרונים, שאדם שמגדל שיער ארוך, עובר על בחוקותיהם לא תלכו, אסור לנו ללכת בחוקות הגויים. הלשון שם, אסור לגדל את השיער כמו שעושים בעלי מלחמה. לחיילים לא היה ספרים בקו החזית, לכן היה להם טלטלים, שערות ארוכות. ולכן הוא כותב שיש בדבר הזה איסור דאורייתא. יש שחששו גם לא ילבש גבר שמלת אישה, אז גם הטלטלים, השערות הארוכות האלה, זה גם כן מנהג של הנערות, של הנשים. ולכן, אם יש כאן חשש איסור דאורייתא, בוודאי שחכמים לא יעמידו דבריהם בעניין זה. זאת ועוד, הניסיון מראה אותם האנשים שמתלהבים וחוזרים בתשובה, לפעמים יש להם גם נפילה. בהתחלה יש זיגזג. אז יום אחד הוא בא לבית הכנסת, לפעמים החברים באים לוקחים אותו, יש היום מופעה בדיסקו, הולכים לשם, יש איזה חלילה מופע תועבה וכן הלאה, והרבה פעמים הוא נופל בחזרה. אבל אם עשו לו חלקה, הסתפר, הוריד את כל הטלטלים, גמרנו, הוא מתנתק מהם,
הוא נותן גט קריטות לכל אותם המשוגעים, לכל אותם החברים לשעבר, ואז הוא יהיה עם שתי רגליים במחנה שלנו. אז זה רק בגלל הלב הקודם, אלא יש לזה יותר מזה, זה נקרא פיקוח נפש רוחני, ובוודאי שאין מקום לאסור. אז אם מבקשים מהספר, בוא תפתח את המספרה, יש לנו בעל תשובה, הנה חנמה, יהיה הדבר מותר בלכתחילה, שיפתח, יעשה לו חלקה ויביא לו אחר כך עוגות. כן, ולכתחילה גם אנשים נשימו לב לעשות את הכל לפני כן, כדי שלא יבוא לידי האיסור האמור, גם הן יחמירו בלכתחילה באותם הימים. אמרנו, התספורת שבוע שחל בו תשעה באב. גם לספר גויים אסור, מרן אומר, גם לחבס לגויים אסור, ולכן גם שם בחוץ לארץ מן הראוי שיסגור את המספרה, אין הבדל בדברים האלה. יש מחלוקת באחרונים, אדם שנולד לו בן והברית מילה ביום ראשון זין באב, האם לצורך מצוות ברית מילה מותר לו להסתפר ולהתגלח או לא? המחלוקת מתחילה, אבל בתוך 30 יום לא יבוא ולא יהיה. האם לצורך ברית המילה מותר לו להסתפר ולהתגלח או לא? המחלוקת שם מסתעפת גם לכאן. והמסקנה היא, רוב הפוסקים החמירו בדבר, כך כותב רבנו חיים פלאצ'י בשם רוב הפוסקים, ולכן אין מקום להתיר בשבוע שחל בו תשעה באב, אפילו אבי הבן אין לו צד היתר בדבר, קל וחומר האנשים האחרים. לכן גם המוהל הסנדק ואבי הבן יבואו רק עם בגדי שבת, אבל אין להם היתר לגלח את הזקן, אין להם היתר להסתפר. דבר שני, שגם הוא בשבוע שחל בו תשעה באב, אסור לנו לחבס את הבגדים או ללבוש בגד מכובס, ולכן אדם שיש לו מכבסה, שהוא מן הראוי מיום ראשון עד יום רביעי שיסגור את המכבסה. אמרנו קודם שאפילו לחבס לילדים, יש לו ילד בן 10, גם להם אסור לחבס, אבל יש יותר לחבס לתינוקות. ילד בגיל שנה שנתיים לא יודע בסיפורי החורבן, וכל שעה הוא מלכנך בגד אחר, מה תכין לו? 500 בגדים? אין הדבר סוף, ולכן שם לא גזרו חכמים. לתינוקות הללו מותר לכתחילה לחבס, ממלא יהיה צד כולה, צד היתר לאותו המכבסה. אם מביאים לו בגדי תינוקות, יכול להדליק את המכונת כביסה לחבס להם, אבל לחבס לנו הדבר אסור. יותר מזה, מרן אומר, אפילו לחבס לגויים, ולכן גם אם המכבסה הזו נמצאת בחוץ לארץ, אין לו היתר, ישים שלט על המכבסה ביום שישי, המכבסה סגורה, מיום ראשון עד יום רביעי יבוא לכאן ויעסוק בתורה, זה מה שעליו לנהוג ולעשות, ואין לו היתר לעסוק בכביסה. בדיוק כמו שהאבנים בתוך שבעה ימי אבלות אסור להם לחבס, אסור להם ללבוש בגד מכובס, כך כולנו אבינים על חורבן בית המקדש, ובשבוע שחל בו תשעה באב אין היתר גם ללבוש בגד מכובס. יש מדינות, יש מקומות שקל מאוד להיזהר בדברים האלה. מי שגר ברוסיה, שם בסיביר מזג האוויר אפילו כעת הוא לא חם, 8-9 מעלות, והאוויר גם יבש, אם יישאר עם החולצה 4 ימים לא יקרה לו כלום. אבל כאן בארצות החום, במקומות הללו, בפרט מי שגר באזור השפלה, שם יש גם הרבה לחות, הרבה זיעה, אם האדם הזה יישאר 4 ימים עם אותו הבגד, אולי יהיה מסריח מהבגדים ומהזיעה. אין ברירה בדבר, כאן אנחנו סומכים על מה שכתב הגאון רבי יוסף חיים ברב פעלים. הרב דן שם לגבי אבל, לא יבוא ולא יהיה אבלות חדשה, והאבל הזה לא מסוגל לשבת 7 ימים עם אותה גופייה, אותם הגרביים, ולכן הרב מייעץ ואומר, הוא אבל, אבל השכן שלו לא אבל, הבן הקטן שלו לא אבל, שייתן להם שילבשו את הגרביים האלה שעתיים, ואחר כך יפשוט וייתן לאבל, הרי הבגד הזה הוא כבר משומש, ולכן אין בעיה בדבר. כך יעשו בכל 7 ימי אבלות, יכולים להחליף בדרך הזו מדי יום ביומו. משם נלמד גם לענייננו לגבי שבוע שחל בו תשעה באב.
אלא ששם הוא צריך לעשות את זה על ידי אחרים. פה הוא לא צריך לעשות על ידי אחרים. לצערנו אנחנו יודעים מראש, אם לא יבוא משיח בשבוע שאחריו, שבוע שחל בו תשעה באב, אסור לנו ללבוש בגד מכובס. ולכן הפתרון הוא קל מאוד, שיכין יום שני שלישי הבא, כל שעתיים שלוש, יחליף גרביים, חולצה וכיוצא בזה, יהיה לו ארבעה חמישה חולצות נקיות, יהיה לו ארבעה חמישה זוגות גרביים נקיות, כדי שיוכל להחליף מיום ראשון עד יום רביעי, יוכל מדי יום ביומו לנהוג ולעשות כן. היסוד הזה, סיפרו להגאון הרב אוירבך, שכך וכך אנחנו עושים על פי דברי הגאון רבי יוסף חיים, ודעתו לא נוחה מזה. תראו בספר שולחן שלמה, הוא אומר שכל זה נראה כהערמה, כאילו אתה בא לעקור את דברי חכמנו. חכמנו אמרו, שבוע שחל בו תשעה באב, אסור ללבוש בגד מכובס, וכאן אתה לובש בגדים כמעט נקיים. לכן הרב לא מצא חן בעיניו העצה הזו. אבל הברירה השנייה לפעמים היא הרבה יותר גרועה. אם לא נעשה את התחבולה הזו, מה יקרה במציאות? האנשים יישארו עם אותם הגרביים ארבעה ימים. איך אפשר יהיה להיכנס לבתי הכנסת להתפלל אם הבגדים הם מסריחים? לפעמים אתה צריך מסכת חמצן כדי להיכנס לאותם הבתי כנסת שלהם שלא עושים את התחבולה, את העצה הזו של רבי יוסף חיים. פשוט אין ברירה, כדי שנוכל להתפלל גוף נקי, בגדים נקיים, אין דרך אחרת. ובפרט בשעת ברכת כהנים, הכהנים פושטים את הנעליים, ואם ארבעה ימים הוא לא החליף גרביים, איך ביום תשעה באב יהיה אפשר לברך עם גרביים מסריחות כאלה? צריך להביא חמש ליטר דיקולון לשפוך שם עם מטהר אוויר, אולי יועין שלא יהיה הריח, זה ודאי לא טוב, זה דבר גרוע. ולכן אנחנו לוקחים את הברירה הראשונה, מה שאמרנו על פי דברי רבי יוסף חיים, עדיף יותר לנהוג ולעשות כך, כדי שנוכל להתפלל בנקיות, זה טוב יותר, אבל לא יאחר לעשות את העצה הזו ביום שבת. יום שבת, אם הוא כל שעתיים מחליף חולצה, מכנסיים, גרביים, כל זה נראה כמכין משבת לחול, כמו שכותב הגאון רבי יוסף חיים בבן איש חי. ולכן עצה טובה להקדים, כבר ביום שני שלישי, גם אנחנו הגברים, גם הנשים והילדים הגדולים, גם הם יחליפו ויכינו, יהיה לו מגירה מיוחדת ששם יניח את הזוגות הגרביים המשומשות שלבש אותם כבר שעתיים, ואז יוכל מדי יום ביומו לבוא ולהחליף כדי שיוכל לעבוד את עבודת השם בבגדים נקיים ולא יבוא לכל הבעיות האחרות שיש. יום שבת עדיין מותר, עדיין זה לא נקרא שבוע שחל בו. מתי מתחיל השבוע? במוצאי שבת. השבת הוא עדיין שייך לשבוע הקודם, ולכן אין לנו בעיה ללבוש מה שהוא רוצה ביום שבת. עיקר הבעיה מתחילה ממוצאי שבת. ולכן אמרנו שיכין כמה ימים קודם, כדי שמיום ראשון והלאה יוכל להחליף כרצונו, יהיה לו רזרבה בארון, ולא יבוא לידי הבעיה האמורה. בתי חולים אין להם ברירה, ושם מחליפים להם מדי יום ביומו את כל הסדינים, הציפות. שם הבעיה העיקרית בבתי החולים, חשש לזיהום. לצערנו, לא מעט מהחולים שנכנסים לשם בגלל איזה מחלה, הם לא מתים מאותה מחלה. לפעמים דווקא על המחלה הזו התחיל להתגבר, אבל הם נדבקים מזיהום והולכים לעולמם. ולכן בתי החולים עושים הרבה מאמצים לשמור על הניקיון, כולל גם להחליף את המצעים, להחליף את הסדינים, וכן על זה הדרך. שם זה מתקרב להגדרה של פיקוח נפש, שם זה לא נעשה כדי שהחולה ייהנה מהחיים ויהיה לו סדין נקי. ולכן לגבי בתי חולים אין לנו את ההגבלה האמורה, מעיקר הדין יהיה מותר להחליף שם את הכל כרגיל, לא רק את הסדינים, אלא הם נותנים גם לחולים עצמם, נותנים להם להחליף מדי יום ביומו את הפיג'מה וכן על זה הדרך, מותר. כל זה לא נעשה כדי לשמוח איזה חולה מסכן נהנה מהחלפה של הפיג'מה שם, הוא היה שמח להגיע לבית בריא יום אחד קודם. אבל כמו שאמרנו, ההכרח כדי שלא יבוא לידי חולי מאותם החיידקים, הכל מותר, כך גם במחלקת יולדות וכיוצא בהם.
יש מקום, יש לנו צעד כולה להעלים עין בדבר. יותר מזה, בציצל עזר הקל אפילו בבתי מלון. בית מלון בא אליך אורח, מה תביא לו? תביא לו סדין משומש. האדם הזה יברח משם. אתה אומר לו שהמלון שלנו יש לו 5 כוכבים. הוא יגיד לך מינוס 5 כוכבים, אולי זה מתחת, ולכן אף אחד לא יהיה שם, כולם יברחו. טוב, שעת הדחק שענה, אבל בבתי חולים היתר הוא פשוט, אלא לנו, לנו בבית, הנה חנמה. מי שרגיל בכל יומיים שלוש להחליף סדין במיטה, הנה חנמה שישים לב להכין גם את הסדין והציפה שבוע לפני כן, כדי שיוכל להחליף את המצעים בביתו, גם לאנשים, גם לנשים, יש את כל הדינים האלה. האם חורבן הבית, האם רק לנו, רק אנחנו מצטערים מפני חורבן בית המקדש? הנשים, אין להם את כל האיסורים, ודאי שגם הן סובלות לא פחות מאיתנו. ולכן, גם הנשים ישימו לב להכין את כל הבגדים בצורה האמורה, וכך מחנכים גם את הילדים המבוגרים. אבל יש ילדים, כמו שאמרתי, בגיל שנה, שנתיים, שעליהם מעיקרה לא חלה הגזרה הזו, ושם הכל מותר. רק ילד שמבין את כל סיפורי החורבן, ילד שיש לו אינטליגנציה טובה והוא יודע לשמור על הבגדים, שם אנחנו מקפידים לחנך אותו גם בדבר הזה, כמו שכתב מרן בסעיף י' ד'. אני ראיתי ילד בן 4, היית נותן לו חולצה, 4 ימים היה לובש את החולצה, אחרי 4 ימים אתה רואה חולצה נקייה, שום דבר לא התלכלך. אולי בצווארון יש קצת איזה פס שחור מהזיעה, אבל ידע לשמור על הבגדים שלו, היה לו חוכמה בינה ודעת, אינטליגנציה טובה. אז ילד כזה, בוודאי שיכול בקלות רבה כמונו, להכין לעצמו חולצה, מכנסיים או דברים אחרים, שיהיה לו במה להחליף בתוך אותו השבוע, הוא מבין ומסוגל. אבל יש ילד פלח, אתה נותן לו חולצה לבנה, לא צריך אחרי שעתיים. פעמים אחרי 10 דקות אתה רואה את כל הטילון, כל הארטי, כל הגלידה על החולצה שלו. אכל הבטיח, אתה יודע מה הוא אכל לפי החולצה. או שהוא הלך לשחק כדורגל. אז ילד כזה אין על מה לדבר, אין אפשרות להכין לו 50 או 100 חולצות. טוב, שם הנוס רחמנה פטרן. אבל ילד שהוא נבון וחכם, מן הראוי, כמו שאמרנו קודם, להכין לו, לשתף גם את הילדים בנושא אבלות החורבן. הצום יכול להזיק לבריאותו של הילד, ולכן בצום אנחנו לא מחנכים את הילדים. אבל כאן אם הילד הזה יהיה שותף עמנו ולא יסתפר, 4 ימים לא יסתפר הילד הזה, יהיה חלילה איזה אסון, זה יפגע בבריאות שלו, ודאי שלא. אז בדברים שלא יפגע בבריאות שלו, חכמנו כן תקנו לשתף גם את הילדים או את הבנות בנושא אבלות החורבן, בפרט ילד שמבין, הלך לתלמוד תורה, ושם המורה הסביר להם יפה, הוא שומע, הוא יודע, הוא מבין. לפעמים הילד הזה ביום שבת, הוא לוקח מנהיגות, אוסף את האחיות שלו, אני המורה, ואתה יושב מהצד, אתה שומע איך שהוא מסביר להם יפה את כל ההיסטוריה, את כל הדברים. אתה רואה שהוא קלט את הדברים, הוא לא מדבר כמו טוקי. אז ילד כזה בוודאי שצריך גם לשתף אותו בנושא אבלות החורבן, גם בדברים הללו שהם מבחינה מעשית לנו למבוגרים, וגם לא יחול כל אותו דין ואותו מנהג. רבי חנניה בן עקשיא אומר, Amen.